משפחת לברן, בוקר טוב. בוקר אור. רציתי ככה לשמוע מכם על החוויה שלכם, התהליך שעברתם איתי, ובקצרה, ככה מה עברנו ביחד. אנחנו עברנו מאזור השרון לפני 10 חודשים, והחוויה שהייתה לנו בעצם בתיווך שלך מולם היא הייתה נהדרת. הצלחת להביא אותם ואותנו לעמק השווה, לא רק במחיר, גם בהיבט התשלומים. הבית תפור למידותינו, ממש תפור למידותינו, והעמק הוא חלום. ואני אוסיף גם על החוויה שלנו איתך, כי יאב ככה החליק את זה, ואני חושבת שלא היינו כאלה קלים. כן, מאוד רצינו, וכן זה היה לנו ברור שאנחנו עושים את זה, אבל זאת לא החלטה קלה. לעזוב בית שגרנו בו 18 שנה, ובאמת להעביר 2 ילדים, והייתי צריכה לסגור ולפתוח מחדש, זאת לא החלטה קלה, ונורא בקלות אתה יכול להגיד, טוב, יש פה בעיה, ולהפיל את העסקה, ואני חושבת שההובלה שלך עזרה לנו מאוד להגיע בסוף לקו הסיום, ובאמת לקנות את הבית. הסבלנות שלך, נגישות שלך, זאת אומרת כל פעם שהיינו צריכים משהו אז באת איתנו לראות עוד פעם, ורצינו לברר משהו אז עזרת לנו לברר את זה, וזה באמת, אני חושבת עשית פה אחלה עבודה ואנחנו מאוד מאוד מרוצים, מאוד.